מתוך הסרט הראשון של אביב כהן עשו לפני כמה 26 שנים. מה יש לך להגיד על השוט הזה? מה יש פה? יותר מעשור. אופק. אופק יפה. יש פה אכן אופק. מה עוד? איך? זה נכון. מה עוד? פרספקטיבה. איך? פרספקטיבה. פרספקטיבה לא פנית מה? זה מסתכל לזה מה עוד? תמיד דפוק. מה עוד יש? מה עוד? מה עוד? זה עוד בונן. ריק. איך? ריקנות. ריקנות ריק, זה נכון, אבל עוד יותר בונן מזה. שאריות של טייר. זה נכון. אבל למה השאריות של הטייר כל כך בולטות לנו? זווית הצילום. איך? זווית הצילום. זווית צילום מה היא? נמוך. מלמטה, לא... נכון, מלמטה, אבל מה? זה הפריים. מדבר. כן, מדבר זה נכון, אבל יש פה סימטריה. נכון, יש פה איזושהי סימטריה. וכבר מהשם הזה אנחנו רואים, קודם כל ברור לנו שהצבת המצלמה הזאת היא לא כלאחר יד. כן, נעשה כאן הצבת מצלמה מאוד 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 מוקפדת. לכאורה שוט מאוד פשוט. כן, כמו שאמרתם, כביש, מדבר, ברור שצב לו את המצלמה על הכביש עצמו, וצילמו. אבל אנחנו יכולים כבר לראות הקפדה מאוד מאוד גדולה על הצילום. וזה מה יאפשר את האפשרות על כל הצלבים שלהם. כל פריים שלהם, כל פריים הכי קטן, מוקפד ומאורגן ומסודר, ויש כבר לדברים כמו שהם עומדים. ולכן, ובשוט הזה אפשר לראות באופן מאוד בולט, זה נכון, יש אופן ויש סימטריה, אבל הסימטריה עובדת גם לצד האופקי וגם לצד האופקי. כן? זאת אומרת, בשני הצדדים האלה אנחנו יכולים לראות שהאופק ככה מחלק את הפריים יפה, וגם קווי האמצע של הכביש ככה פחות או יותר נותנים לנו סימטריה בשוט הזה. וכאשר אתה בונה סימטריה, ככה כל נורא עובד, ככה הוא מדבר אלינו. כאשר אתה בונה סימטריה, אם אתה מפר אותה, יש לזה משמעות. כן? זה לא סתם, כן? שהטייר הזה שנמצא פה מצד מאוד תפס את העין שלנו מיד כשראינו את השוט הזה. מכיוון שהכל נראה כל כך מסודר וכל כך סימטרי וכל כך נקי, ופתאום עומד פה הטייר הזה, ואף אחד מאיתנו לא חשב שהוא במקרה שם. נכון? אם זה היה איזה מגרש גרוטאות כזה, וגם היה טייר, היינו אומרים, אוקיי, הוא במקרה שם. במקרה הזה זה לא ככה. הטייר נמצא בכוונה. עכשיו, מה מסמל הטייר הזה? מה הוא מסמל בעצם? שאריות. כן? שאריות. שאריות, בלי. בלי זה יותר טוב. מה עוד? מישהו עבר שעלו לקרות. I don't care if you're Pope of Rome, President of the United States,
man to hear something can all go wrong.